צבי הנינג'ה הם מבין גיבורי הילדות האיקונים ביותר שזכו לאין ספור אדפטציות. מקומיקס לסדרות טלוויזיה שחודשו פעם אחר פעם, לסרטי לייב אקשן וגם סרטי אנימציה. היום אני שמח לעשות סקירה לכל 4 דמויות צבי הנינג'ה של חברת סופר 7 בסדרת האנימציה ששודרה בין 2003 ל-2009, שזו הגרסה שלהם שאני גדלתי עליה. לפני שנתחיל אני רק מזכיר לכם לשים עוקב לערוץ, לעשות לייק וגם לענות לי בתגובות על השאלה האם גם אתם אהבתם את צבי הנינג'ה כשהייתם קטנים או שהעדפתם סדרות אחרות. עכשיו זה הזמן לקאוואבנגה. ארבעת הדמויות האלה בעלות אותו פיסול גוף, כשההבדלים היחידים ביניהם הם הגוון הירוק, פיסולי הראש וחלק מהרצועות. לכן החלטתי להראות לכם את כולם בסרטון אחד. הדמויות של רפאל ומיכאלנג'לו בעלות אותו גוון ירוק כהה, בעוד ולאונרדו ודונטלו עם גוון ירוק זית. פיסול הגוף שלהם נראה טוב בעיניי ולא יותר מדי חתוך על ידי נקודות הארטיקולציה. אני חושב גם שיש להם מראה שרירי וטוב שתואם את הסדרה המצוירת, אבל לא ב100%. אני חושב שבמקור הם מעט יותר גבוהים ובעלי מבנה משולש שמקצין את הפרופורציות ההירואיות שלהם. מגני המרפקים, מגני הברכיים ושאר הרצועות החומות עשויים מפלסטיק מאוד רך, ככה שלמרות שהם נמצאים על המפרקים, הם לא מונעים תנועה. השריון של הצבים נראה נהדר עם גוון זהה בין כל הארבעה, וצביעה של ירוק כהה יותר בחריצים כדי להדגיש את המשושים על הגב. החלק של החזה והבטן הוא אוברליי, זאת אומרת, שכבה מפוסלת מעל גוף הבסיס של הדמות, והוא עשוי מפלסטיק רך יותר כדי לאפשר תנועה. בהמשך, נראה אם זה באמת עוזר לארטיקולציה. מבחינת צביעה, המגנים של הברכיים והמרפקים צבועים בצבע חום קטמטם, לעומת הרצועות החומות יותר, מה שנותן הפרדה בין השניים ויוצר קצת יותר עניין, שזה תמיד טוב. אזור החזה והבטן צבוע בצבע צהוב ומקבל מעט הצללה כהה יותר בחריצים ומתחת לחזה. חוץ מזה, לאורך הגוף של 4 הצבים יש עוד הצללה שנועדה להדגיש את השרירים שלהם, וזה מאוד בולט בעיקר בשרירי התאומים, היריחיים והבייספ, אבל אפשר למצוא אותם גם על גבי כפות הרגליים והידיים. ההצללה על הדמויות האלה נראית טוב מאוד, שזה די משונה בהתחשב בזה שהצביעה על הראשים יצאה לא הכי נקייה, צר לי לומר. באופן כללי, כדאי לציין שלמרות המחיר הדי גבוה של הדמויות האלה, הן לא מרגישות מאוד איכותיות ומגיעות עם כל מיני בעיות קטנות ומעצבנות של בקרת איכות. כמו למשל שריטות של ממש בפלסטיק לאורך הגוף, חלקים מבריקים יותר בפלסטיק בעקבות השהייה באריזה, אזורים בהם בקלות נגרם סטרס מרק, בייחוד מסביב למפרקים, והמון מפרקים תקועים וקשים להזזה שמצריכים חימום עם פן או מים רותחים כדי לשחרר אותם. אז קחו את זה בחשבון לפני הרכישה, אבל תמשיכו לצפות כי לדמויות האלה יש דברים טובים להציע. בואו נסתכל מקרוב על פיסולי הראש של 4 הצבים. הישר מהקופסה, ללאונרדו יש פיסול ראש עם חיוך ועיניים מעט מקובצות. החיוך הזה משדר, אני הולך לקרוע אותך שרדר. בהזדמנות הזו אתם יכולים לראות גם שללאו יש רצועה נוספת שעוברת לו מעבר לחזה ומחזיקה את החרבות שלו על הגב. מייקי מגיע עם חיוך גדול הישר מהקופסה, אבל הצבע של הבנדנה לא הכי נקי ואפשר לראות קצת פשלות בקו שבין הבנדנה לגוף. לעומת לאונרדו, למיכאלנג'לו אין מקום יהודי לנשק שלו על הגוף, שזה קצת מוזר כי זכור לי מהסדרה המצוירת שכן היה לו. אז הוא ייאלץ להחזיק את הנונצ'קות ביד, או שאפשר לנסות לדחוף אותן מאחורי החגורה הגמישה. פיסול הראש של דונטלו נראה טוב ומדויק לאיך שאני זוכר אותו מהסדרה. הוא קצת מחוייך, אבל העיניים שלו קצת יותר גדולות, מה שמעביר תחושה יותר רגועה. זה פיסול ראש ניטרלי. לצערי, על הראש הזה אפשר לראות שריטה של ממש בפלסטיק קצת מעל המצח שלו, שזה לא אידיאלי, אבל זה מה יש. ורפאל, שמגיע הכי עצבני הישר מהקופסה, כמה אופייני לו, הוא כבר מוכן לקרב. לצערי אפשר לראות את הצביעה המלוכלכת על הראש הזה. נראה שקצת לבן מהשיניים שלו השפריץ על הלחי ועוד מקומות על הראש הזה, משהו שבעיניי ממש לא מקובל בטווח המחירים ששילמתי. יש מצב שאפשר באמצעות האלכוהול להוריד את הצבע, אבל זה קרוב מדי לצבע של הבנדנה ואני חושש לפגוע גם בפלסטיק. סך הכל הדמויות עצמן טובות, הן נראות כמו דמויות מהסדרה המצוירת ומספקות את הנוסטלגיה שלי. אבל יש כמה נקודות בעייתיות שאני לא מבין איך הן עברו את בקרת האיכות, ובהתחשב בזה שכל אחת מהדמויות עולה בין 50 ל-55$, אני די מאוכזב. ועכשיו לאביזרים. נתחיל באביזרים ש4 הדמויות מקבלות באופן קולקטיבי, ואז נעבור לאביזרים האינדיבידואליים של כל אחת. בתור התחלה, כל דמות מגיעה עם ידיים לאחיזה הישר מהקופסה, ובנוסף מקבלות זוג ידיים פתוחות וזוג אגרופים. בנוסף, כל דמות מגיעה עם מכשיר הקשר שלהם, שזה אביזר ממש נחמד שעשוי טוב מאוד.
מכשיר הקשר מעוצב בתור שילוב של פלאפון צדפה של פעם, עם שריון צו, והפרטים על האביזר הקטן הזה נראים מצוין. אפשר לראות את העיגולים השחורים של המיקרופון והרמקולים, לחצנים צהובים ומסך ירוק, כשגם מאחורה יש עוד קצת פרטים. ועכשיו לאביזרים של רפאל. רפאל מקבל ראש נוסף להחלפה, עם פרצוף צועק ומעט יותר אקספרסיבי מהראש העצבני שמגיע עליו הישר מהקופסה. הצביעה על הראש הזה יותר מוצלחת, ואני אוהב את העובדה שאפשר לראות את הלשון הוורודה שלו ואת החלק האחורי של הפה בצבע מרון. עכשיו שאני רואה את הצביעה על הפה הפתוח של רפאל, זה גורם לי לתהות האם החלק הפנימי של הפה על פיסול הראש של מייקי גם צריך להיות צבוע ופספסו את זה, או שזה בכוונה ככה. בכל מקרה הייתי רוצה שמייקי יזכה לאותה צביעה. ודרך אגב, הבנדנות על כל הראשים יכולות להסתובב. רפאל מגיע כמובן עם הנשק שלו, זוג הסייז שמפוסלים היטב, עם עיצוב של ידית מנופפת בבד אדום ותחתית צהובה. אבל הצבע האפור והזול שממנו עשויים הנשקים ממש מאכזב, וגורמים לדמות הזו להיראות כמו דמות שקונים בחנויות הכל בדולר. אני חושב שאם הם היו משתמשים בצבע פלסטיק אפור מעט כהה יותר, זה היה יכול לראות טוב יותר. או כמובן שהאלטרנטיבה המועדפת היא לצבוע את זה פשוט בצבע כסף. לפחות הוא אוחז בנשק שלו בצורה טובה וחזקה. כפי שציינתי מוקדם יותר בתקריב על מייקי, גם לרפאל אין מקום אחסון ייעודי לנשק שלו. אבל בגלל הפלסטיק הרך של החגורה, והעובדה שהנשק של רפאל קצת דק יותר, אפשר להשחיל את הסייז בין החגורה לבטן שלו. גם דונטלו מקבל ראש נוסף להחלפה בנוסף לראש המחוייך והרגוע שלו. הראש השני עם הבעת פנים קצת יותר עצבנית, עם עין אחת מקובצת ואחת גדולה, והשיניים חשופות בקצוות של הפה. אני אוהב את זה שכל ראש מותאם לאופי של כל צב. דונטלו הוא הרגוע בחבורה, ואפשר להבין את זה גם מהראשים שלו, אם משווים אותם לרפאל למשל. חוץ מהראש, דונטלו מקבל גם את הנשק שלו, המקל. המקל עשוי מפלסטיק חום עם פיסול עדין של קווים לאורכו כדי לתת לו תחושה ונראות של עץ. כמובן שמסביב למרכז המקל יש בד מנופף בצבע סגול כדי שלא נחשוב בטעות שהמקל שייך למישהו אחר, וגם כדי שיהיה לדוני מקום יותר נוח לאחיזה. בניגוד לרפאל ומייקי, לדונטלו כן יש מקום אחסון למקל בתוך לולאה שיש בחגורה מאחורה. ולסיום, דונטלו מגיע גם עם משקפי מעבדה שבעיניי עשויים טוב. יש להם מסגרת בצבע כחול אפרפר ועדשות שצבועות בצבע שחור מאוד מבריק. הרצועות של משקפי המעבדה עשויים מפלסטיק מאוד מאוד רך, מה שאומר שגם מאוד קל לשים אותם על הראש של דונטלו, ואני חושב שהם יושבים עליו מצוין. נעבור עכשיו ללאונרדו. גם הוא מקבל ראש עצבני להחלפה, וגם על הראש הזה, לצערי אתם יכולים לראות קצת את פספוסי הצבע, עם נקודות קטנות ולבנות שהוצזו לו על המצח והאף. הבעת הפנים הזו טובה ושימושית, והיא גם לא יותר מדי עצבנית. הוא נראה כאילו הוא נהנה מהקרב. כמובן שלאו מגיע עם החרבות שלו שבאופן מבאס גם עשויות מאותו פלסטיק אפור בהיר ועלוב שראינו על הנשק של רפאל. ככל שאני מסתכל על זה יותר אני שונא את הפלסטיק הזה יותר ויותר, ואני בטוח שהוא לא ייראה טוב גם בתמונות. חוץ מזה, לחרבות יש באופן לא מפתיע ידיות כחולות עם ראש צהוב בקצה. אם נשים בצד את הפלסטיק שממנו החרבות עשויות, הפיסול שלהן מוצלח ויש להן מקום אחסון על הגב של לאונרדו. אבל משום מה, הם עיצבו את השיט בצורה כל כך צרה ואדוקה שכשמכניסים ומוציאים את החרבות, קצת מהצבע של השיט נשרט ונשאר על החרבות. זה כמובן לא דיל ברייקר כי זה בחלק הפנימי של השיט, ואפשר גם להוריד את הצבע מהלהב של החרבות, אבל זה לא משהו שאמור לקרות. ולסיום מיכאלנג'לו, שמגיע לפי דעתי מהאביזרים הכי שווים. כמובן שהוא גם מקבל ראש נוסף להחלפה, ובאופן מעניין דווקא הראש הנוסף הוא הרגוע מבין השניים. הבעת הפנים פשוט חייכנית עם פה סגור לעומת הפה הפתוח שראינו קודם. אבל שוב אני נתקל בבעיות בקרת איכות, ולראש הזה יש את הפגם הכי גדול מכל הדמויות. הראש הזה היה ממש כלוא בתוך הפלסטיק של האריזה, וכשהצלחתי להוציא אותו סוף סוף, המצח שלו היה שרוט לגמרי, ועכשיו יש לו פשוט פס מבריק יותר ואפילו חור בפלסטיק עצמו. פניתי כבר לשירות הלקוחות של החברה, אז נראה מה הם יעשו לגבי זה. אני שמח שלפחות זה על פיסול הראש הפחות מועדף עליי מבין השניים. מייקי מגיע כמובן עם הנונצ'קות שלו, ואני ממש אוהב את איך שעשו אותן. יש להן כמובן שתי ידיות בפלסטיק שצבועות חצי חום וחצי כתום, ואותן מחברת שרשרת ברזל אמיתית. זאת אומרת שהנונצ'קות מגיבות לכוח הכבידה ויש להן מראה מציאותי יותר. אבל זה לא הכל, כי אנחנו יכולים להשיג גם מראה הרבה יותר דינמי ומיועד לאקשן אם רק מפרידים את הידית מהשרשרת ומחברים לפג את האביזר של הנונצ'קות המסתובבות שממש מוסיפות לדמות הזו עניין. האפקט של הנונצ'קות המסתובבות עשוי מפלסטיק שקוף שעליו מפוסלות וצבועות מספר ידיות עם אפקט סווש כתום ביניהן כדי ליצור אשליה של תנועה. זה אביזר מצוין לדמות הזו, וזה גם קצת גורם לי לחשוב שהיו צריכים לתת אפקט דומה לדונטלו ולמקל שלו.
אם אני שם בצד את עניין בקרת האיכות מבחינת אביזרים, אני חושב שהמבחר מצוין לדמויות האלה. חוץ ממשולש פיצה שיגיע עם כל דמות, אין משהו נוסף שהייתי רוצה לקבל. אם קניתם את כל הדמויות האלה ובא לכם עוד אביזרים, יש אפשרות לקנות מארז נפרד עם 4 פיסולי ראש נוספים, אחד לכל דמות. בואו נמשיך לארטיקולציה. תכינו את הפן כי אתם תצטרכו אותו לפני שתנסו להזיז את המפרקים של הדמויות האלה. לצוואר יש 2 מפרקים, אחד בתחתית ואחד בחלק העליון איפה שהראש מחובר. אז יש לנו תנועה מעגלית טובה, אבל לא משהו אקסטרים. אני מזכיר שהבנדנות על כל הראשים גם יכולות להסתובב. הזרועות עולות לצדדים ב-90 מעלות, אולי קצת יותר. הן מסתובבות קדימה ואחורה, אבל שוב, מה שמגביל אותן בתנועה אחורה זה השריון. יש להם סיבוב בבייספ וגם במרפקים, אבל אל תשתמשו בסיבוב הזה כי אז מגני המרפקים יזוזו לכם ויהיה מציק להחזיר אותם למקום. יש לו קיפול כפול במרפקים שעושה עבודה טובה, אבל הוא מאוד קשה להזזה. כפות הידיים מסתובבות וזזות פנימה והחוצה, או למטה ולמעלה, על הידיים לאחיזה. מוקדם יותר ציינתי שהטורסו של הדמות הוא אוברליי כדי לאפשר תנועה בבטן והחזה, אבל לצערי אין הרבה תנועה. יש לדמויות האלה בעיקר הטיה לצדדים, סיבוב מוגבל, והכיפוף בבטן לא קיים. הוא נובע רק מהתנועה של הרגליים. הרגליים יכולות לבעוט קדימה ב-75 או 80 מעלות אולי, לא משהו מרשים מאוד, ולצדדים ב-90 מעלות. שוב, יש לי מפרק תקוע על רגל אחת, אז אני לא יכול להראות לכם איך הוא עושה שפגט. יש להם סיבוב בירך, קיפול כפול בברכיים שלא נותן הרבה טווח תנועה. בשביל להראות לכם את הארטיקולציה בכפות הרגליים, נאלצתי להחליף לדמות של מייקי, כי המפרקים של דונטלו כבר היו מאוד תקועים ולא היה לי כוח לחמם אותו שוב עם פן. כפות הרגליים זזות אחורה לפוינט, די רחוק, וקדימה לפלקס במידה מספקת, ויש לו גם הטיה טובה לצדדים. אני לא בטוח שציפיתי ליותר ארטיקולציה, אבל חבל לי שלא מצאו פתרון יותר טוב לפלג הגוף העליון של הדמויות האלה. עכשיו נעבור להשוואות. הנה 4 עצבים יחד. הם נראים טוב ויש לכל אחד מהם מספיק תכונות ייחודיות שיבדילו אותם אחד מהשני חוץ מהצבע של הבנדנות שלהם. הם מקבלים פיסולי ראש ייחודיים, הם מחולקים לשני גוונים שונים של ירוק, ולחלקם יש רצועות שונות. אבל בואו נעבור הלאה להשוואות נוספות כי אני סקרן לראות איך הם משתלבים עם דמויות מחברות וליינים שונים. הנה דמויות הסופר 7 של צבי הנינג'ה לצד המרוויל לג'נדס אולטימייט איירון מן. בעיניי הבדלי הגבהים בין שני הליינים האלה נראה מצוין, ועכשיו זה ממש מתבקש לעשות להם צילומים יחד. כמובן שהפרופורציות שונות, אז האביזרים של צבי הנינג'ה יהיו מאוד גדולים ביחס לאביזרים של הלג'נדס, אבל סך הכל הם נראים ממש טוב אחד ליד השני. השוואה נוספת שרציתי לעשות היא בין צבי הנינג'ה לגיבור ילדות נוסף שלי, גוקו. יש לנו כאן את ה-SH Figuarts Saiyan Raised on Earth גוקו, שזו תכלס הדמות הכי נפוצה שלו בשוק היום. גם כאן הבדלי הגבהים לא רעים, אבל אהבתי יותר את היחס בין הלג'נדס לצבים, כי נראה לי שפיגיוארטס קטנים מדי. אבל תגידו לי, זה לא נחמד לראות את הצבים יחד עם גוקו על המסך? אני מרגיש כאילו חזרתי עכשיו מהבית ספר ב-2006 והדלקתי את ערוץ הילדים. וסתם השוואה נוספת ונחמדה לסיום, יש לנו כאן את הצבים של סופר 7 לצד הפיגיוארטס מריו. טוב, הסרטון הזה כבר די ארוך, אז בואו נסכם. אני מודה שאני קצת חלוק לגבי הדמויות האלה. מצד אחד אני אוהב אותן, הן נותנות את האפקט הנוסטלגי וגם כאקשן פיגרס הן ממש לא רעות. אני צופה שיהיו לי צילומים כיפים ויפים איתן. אבל מצד שני, ברגע שנתקלתי בכל הבעיות של המפרקים התקועים ושאר הדברים שהזכרתי לאורך הסרטון, קצת ירד לי מהם. אולי היו לי ציפיות גבוהות מדי. אני מזכיר לכם שעד הדמויות האלה לא הכרתי את חברת סופר 7, אז לא ידעתי למה לצפות. אני חושב שאם תקנו את הדמויות האלה עדיף לעשות את זה כשהן בהנחה או במבצע, לא במחיר המלא. אבל גם אין לדעת אם ומתי זה יקרה, ואם הם נשארו עוד הרבה זמן במלאי. ועכשיו, הציון. בהתחלה חשבתי לתת לכל דמות ציון בנפרד, אבל תכלס אין ממש סיבה כי לכולן יש את אותו פיסול גוף, אותו מבחר אביזרים פלוס מינוס וצביעה די דומה. אני אתן להן סך הכל ציון של 7 מתוך 10. בהתחלה רציתי לתת להן ציון קצת יותר נמוך, אבל בגלל שהאביזרים שלהם די טובים והם אסתטית נראים טוב, היה לי קשה. עכשיו שנתתי לכם את כל המידע שהייתם צריכים, אתם יכולים להחליט בעצמכם אם בא לכם לקנות את הדמויות האלה או לא. עכשיו, לפני שאתם ממשיכים לגלול לסרטונים הבאים, אל תשכחו לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי שתקבלו התראה בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש. תעשו לייק ותגיבו. ועד הפעם הבאה, תהנו ממה שאתם אוספים.